הבמה שלך, אירית לינוק. האור באפלה. ממש. תראה, בסופו של... כשהיה לך, הייתה לך הזדמנות, ועדיין יש לך הזדמנות להגשים את הדברים שאתה בעצמך אומר שהם חשובים לך, אתה לא בחרת בזה, אז אני רוצה כן לשאול, האם אתם ביטלתם את החרם, שזה לא חרם על חרדים, זה חרם על נתניהו. תראי, הייתה לי הזדמנות למשל, שאלת על... אגב, שנייה, לא, עכשיו אם אני כבר בשוונג, שאתה אומר שאתה רוצה באמת ממשלת ימין, הייתה לכם הזדמנות לעשות את זה גם אז. אתם לא רוצים באמת ממשלת ימין, אתם רוצים ממשלה בלי נתניהו, ואתם רוצים את זה גם עכשיו. אתם יכולים להיכנס לממשלת ימין שתעשה דברים שאתה שותף להם. אתה לא מוכן לסגת אפילו מביטוי המריצות על החרדים. בקיצור, אני... אתה לבוש יפה, חליפה גזורה היטב, דגלים והכל, פשוט אני לא מאמינה לך. בסדר, אני יכול לומר לך ש... אירית,